מול תחנת המשטרה החדשה בנווה שאנן שבתל אביב, עסקי הזנות מסגשגים 7 ימים בשבוע. המרוויחים הגדולים מעסקי הזנות הן לא אנשים אשר מוכרות את גופן לעשרות גברים בחודש, אלא לרוב מדובר בסרסורים ובעלי בתי זונות אשר גורפים הכנסות יפות על חשבונן. אברהם ארגומנזדה, בן 59 מרעננה, הוא הבעלים של אחד הנכסים המשמש כמכון ליווי בגדוד העברי 31, הממוקם מול תחנת המשטרה. היו זמנים שמי שיש לו נדלן בתחנה מרכזית, או שהיה צריך להיות סגור, הרמטי, ולספוג את כל ההוצאות כמו ארנונה וכל דברים כאלה, או שלהזכיר לעסק הזה. לא הייתה שום ברירה. משטרה, אם רוצה לסגור, ומה שהיא רוצה לעשות זה חוקי. אם אני אגיד תוך 24 שעות, אני הגזמתי, לא צריך 24 שעות. תוך שעה, לא יהיה אחד. למרות שזנות לכשעצמה חוקית, בתי זונות וסרסרות הינן עבירות פליליות שהעונש המינימלי בגינן הינו 5 שנות מאסר. החלטתי לבדוק האם המשטרה עוקפת את החוק. שלום. כן. השם שלי זה אביב, אני עומד פה ממול הגדוד העברי 31 ורציתי להגיד שיש פה בית בושת, אז רציתי לשאול אם תוכלו לטפל בזה. רגע, בסדר? אוקיי. תפקיד איתי על הקו. בסדר גמור. איזה רחוב זה? זה הגדוד העברי 31. תן לי להיות סגורה על זה, הגדוד העברי בתל אביב. נכון. מספר 31. נכון. ומתי זה... אתם עכשיו שולחים ניידת? לא, אני מעבירה את זה להפניות ומוסר יראה מה... זה כבר לא בטיפולי, אני מעבירה את זה הלאה, בסדר? אולם שלא כמו עבירות פליליות אחרות כמו שוד, רצח ואונס, המדווחות למוקד 100 ומטופלות באופן מיידי, כאשר התלונה היא על בית זונות, היא תועבר מהמוקד למחלק מוסר, אשר בסמכותו לחקור את התלונה. מה עם שיקוליו של מחלק מוסר? לא ברור. ואם אחרי התלונה המשטרה תעשה מאמץ להפסיק את הפעילות הלא חוקית בבית הזונות? לאחר כמה ימים אני חוזר לשיחה עם נציגי החוק. שלום. בברכה. הגעתי למוסר? נכון. אביב? כן. זה יהיה בטיפול, בסדר? אני אבל פשוט כבר פניתי כבר גם לפני כמה חודשים כן, אני לא יכולה כרגע כשוטרת במחלק הזה לספר לך מה אנחנו עומדים לעשות, מה אנחנו עושים, מה עשינו. למרות שהעירייה היא לא המשטרה, העירייה יכולה להשפיע על עסקי הזנות. עסקי הזנות מרוכזים במקומות מסוימים ולא במקרה. בנווה שאנן, בעלי נדלן ניצבו בפני הדילמה. מצד אחד עסקים נדחקים מחוץ לשכונה בעקבות הקמת התחנה המרכזית החדשה, ומצד השני העירייה ממשיכה לחייב את הבעלים בתשלומי ארנונה גם כשהנכסים עומדים ריקים. הדבר הוביל חלק מבעלי הבתים להזכיר את הנכסים לגורמים שהפכו את נווה שאנן למרכז זנות עירוני. רישוי עסקים בתל אביב הוא עימד בעלי עסקים. תקנות מחמירות לצד צוות פקחים חדור מוטיבציה הוא כאב ראש לא קטן. רציתי להאמין שפקחים שכל כך מקפידים לבחון האם תאי השירותים במסעדות ומועדונים עומדים בתקן, יבחינו כי בסמוך מתקיימים בתי זונות בלתי חוקיים. יש לי שם מחלת קרחים שלא חיים חיים, יש לי שם אקליז, יש לי הובלות בשר, יש לי מחירת פרחים. אלה היו, יש לי הובלה, רגע, זהו, זה מה שיש לי בעצם. לא, אני מחפש בית בושת. אין לזה רישיון, לא יהיה לי במערכת. אבל זה שם, כאילו... יכול להיות שיש פיזי, אבל מבחינת הרישוי אין לי אותו במערכת. תראי, זה כל אלה. זה התחנה המרכזית? זה התחנה הישנה, כן. זה האטליז שבטח יש לך רישיון אליו, ופה זה כל האלה. אז לא, מה, אין שום בשום? רצון טוב בלבד מתברר, אינו מספיק על מנת לשנות שוק המגלגל מיליונים בשנה. אם המשטרה והעירייה ימשיכו לדבר הרבה ולעשות מעט, כנראה שהסרסורים והבעלים של בתי הזונות בנווה שאנן ימשיכו לפתח את עסקיהם וימשיכו להרגיש בבית.